אומר רבי נחמן מברסלב, אבל דע אחי, כשיהודי או בת ישראל מרימים עיניים לשמיים ואומרים אבא, עוד לא פתחו את המילים, רק אבא. אתה יודע מה קורה בשמיים? הקדוש ברוך הוא עוצר את כל העולמות העליונים, כולל את המלאך, ואומר להם כולם, סתמו את הפה עכשיו ותנו לי לשמוע את הבן שלי שקורא לי למטה. תקשיבו אחים יקרים, אנחנו שמרימים עיניים לשמיים ופונים אליו, אנחנו עשינו שטויות בחיים, פגמי ברית, מועדונים, שטויות. השם ירחם על כולנו. אינסטגרם, תמונות לא צנועות. פתאום בת ישראל אומרת, הרב, סוגר את האינסטגרם. אתם יודעים מה זה בשמיים? כל העולמות, תקשיבו למילים שהוא אומר, כל העולמות, עם כל עבודתם הגדולה, כולם, עם כל העבודה. איזה מלאכים יש שם? שעובדים אותו יתברך באימה וביראת תמיד. אתם יודעים מה זה אימה? יש בגמרא החגיגה, הגמרא אומרת שיש מלאכים שמחזיקים את כיסא הכבוד. מהפחד הם מזיעים. מהזיעה שלהם נוצר נהר דינור, נהר מאש. אז תבינו מה קורה שם. הם רועדים, הם רואים את אלוקים כל שנייה. אומר רבי נחמן, תקשיבו למילים. כל העולמות, עם כל עבודתם הגדולה שעובדים אותו יתברך באימה וביראת תמיד. אין שנייה של הפסק. אין עולה אצלו יתברך כלל. תקשיבו. כנגד שיחה אחת ותפילה אחת של בן אדם השפל שבזה העולם. אתה רק קורא לו, אבל אתה שפל עם אבונות, לא מה שיש לך. אבא, אני צריכה עזרה. השם עוצר את כל העולמות, כל העבודה שלהם לא שווה לירה. שיחה אחת של בת ישראל אלוקים. אני רווקה, תביא לי זיווג השם. רוצה להקים בית קדוש. עם הלב אבל, באמת. אומר רבי נחמן, ואם האדם נמוך מאוד, עכשיו תקשיבו, הוא אומר בדיוק, כאילו קצה שני, על ידי מעשיו שאינם עולים יפה, זה בן אדם פוצץ העבירות, נמוך מאוד, תשמעו את המילים. אדרבה, הפוך, כשהוא מפרש שיחתו לפניו יתברך ועובד איזה עבודה, יקר בעיניו יותר ויותר מכל הצדיקים. כי זה עיקר כבודו יתברך, שהרחוקים מאוד נמשכים לעבודה. ככל שאתה רחוק יותר ואתה עושה פעולה אחת, מודה אני לפניך, לא עשית את זה עד היום. אתה יודע מה קורה בשמיים? זעזוע בכל העולמות העליונים.